ודעו לכם רבותיי שבדרך כלל מי שלומד מוסר ומידות ודרך ארץ, רבותיי, זה רפואה לטיפול נפש. דעו לכם, השיעור שאני עושה פה כל יום שלישי, השיעורים הללו זה רפואה לנפש. רפאו תהי לשוריך ושיקוי לעצמותיך. זה נותן לאדם לחשוב. זה נותן לאדם להתבונן, זה נותן לאדם לרדת לנבחי הנפש, למקומות שלא מגיעים אליהם בטוח, ברחוב בטוח לא מגיעים לשם. בחיים לא. ברחוב רבותיי מגיעים רק איך לרצות יותר, איך יותר תאווה, איך יותר חשקים, זה לשם המובילים. המקום היחידי רבותיי שנותן לך לבדוק לנבחי הנפש זה התורה, כמו שנאמר, כי נר מצווה ותורה אור. נר השם נשמת אדם חופץ כל חדרי בטן. אני יכול עם התורה, עם האור של התורה רבותיי, להגיע לעצמי למקומות הכי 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 נמוכים בנפש ולקלוט איפה אני לא בסדר. דברים כאלה רבותיי אין באף מקום. אין. וכל אחד צריך לדעת רבותיי את הזכות שיש לו לבוא לשמוע תורה, לבוא לחזק את הנפש, לבוא לתת לעצמו הבנות, תובנות כאלה שהוא לא יגיע אליהם בעצמו, הוא לא יגיע אליהם בעצמו. בפרט, כשזה נאמר בציבור, גם יותר קל לאדם לקבל את הדברים. כי אם הוא עומד מול מישהו ואומר לו, תשמע, אתה חולה נפש, אני מאמין שהוא לא ירצה לקבל את זה ויודע מה. אז שאתה יושב ושומע ואתה קולט, בואי נראה, אולי באמת יש לי בעיה. אבל תאי, זו לא בושה. לא חייב להיות בעיה, חולה נפש, עכשיו ישפוז מגיע. זה לא נכון. רבותיי, שריטות בנפש זה גם דברים קטנים, שהקטנים האלה מפריעים למהלך החיים, וחבל. לא חייב להיות בן אדם חולה בכל הגוף. יש אדם שיש לו מסכן רק בעיה בציפורן דלקת, אז מה? טוב, נו, רק ציפורן, עזוב אותה. אתה ככה אומר? בוא נה, טפל, אני משתגע, אני טפס על הקירות, טפל. עזוב, נו, גם ציפורן, שזה דבר זניח, גם באצבע הקטנה. בטל ב-60, אח שלי. יש מישהו שיקבל את זה? מה אתה מבלבל את המוח? מה, שן עד כואב אותך, עזוב, נו, תשאר ככה. אף אחד לא מקבל את הדברים האלה. בוא נה, בתוך כל המכלול של הגוף זה באמת זניח. אבל כששן אחת כואבת, רבותיי, כל הגוף כואב. שבעיה קטנה בנפש, רבותיי, דופקת את כל החיים, דעו לכם. אדם צריך לדעת להיות בן אדם נורמלי שמוכן לקבל מהשני גם משהו שנשמע. תשמע, אתה חולה, תטפל בעצמך. גברת, את חולה, תפלי בעצמך, את מגיבה לילדים לא טוב. את כועסת, את משתוללת, את צורחת, את לא יודעת לדבר, יש לך בעיה, את צריכה טיפול. אתה צריך טיפול. אם זה לא מגיע לאף מקום. רבותיי, כשמטפלים מגיעים לתוצאות.